מי שמכיר את המילים, אין סיכוי. יש לו יום הולדת, הוא יושב במנדלה שבגינה. כן, הוא בן 70, יש לו יום הולדת, ועדיין מטייל לו בעולם. כשסבא ואומרת, בוא תיסע לחו"ל, הוא מארגן את המפדה בתוך שנייה. מארגן את הדקות, נספג את אנושי, ולא שוכח אנטיביוטיקה. בוא תראה שוב כל המשפחה נפגשת, כדי להעלות לך חיוך, ולזכור את המסיבה שמתרחשת. היית מעדיף לישון בפוך. הילד בן 70 וכל המשפחה פה, אפילו על בהתרגשות לא ישנה. כן, בן 70 ותראו איזה פלא, לא הוזכרה שם הלהקה. בא ואומרת, תשתה אותו קפה, הוא אומר, לשמור לענבר. מסתכל על המפה של חו"ל והעולם, וחולם לו היד הבא. בוא תראה שוב כל המשפחה נפגשת, כדי להעלות לך חיוך, ואת כל המסיבה שמתרחשת. היית מעדיף לישון בפוך. טוב איתם, מה אני אחרון? מפחדים עוד הרבה שאני טוב, הלהקה פחות טיפה וחוזרים למסיבה, כי עכשיו מגיעה עוד מה. ילד בן 70, יש לו יום הולדת, הוא יושב במנדלה של הגינה. ילד בן 70, יש לו יום הולדת, ועדיין מטייל לו בעולם. כשסבא ואומרת, בוא תיסע לחו"ל, הוא מארגן את המזוודה בתוך שנייה. מארגן את הדקות והסרטי בדרושים, ואנחנו הצד של הכלה. כדי להעלות לך חיוך, וכל המסיבה שמתרחשת. כדי להעלות לך חיוך, וכל המסיבה שמתרחשת. היית